הורים יקרים, ימים לא פשוטים עוברים על כולנו, ואנחנו נמצאים באירוע מתמשך, לא שגרתי, כואב מאוד וקשה לעיכול. ואם כבר מדברים על עיכול, אז מה אתם עושים כאשר אתם מרותקים לבית, והילדים לא יוצאים לגנים ולבתי הספר? האם המצב הזה גורם לכם לפספס ארוחות? לאכול הרבה מדי? לאכול מעט מדי? לעשות בחירות לא נכונות של פריטי מזון? אז אני כאן כדי להזכיר לכם. אכילה נכונה ותזונה מומלצת חיוניות לשמירה על בריאותנו הנפשית והגופנית. אנו מתגייסים, מתנדבים, תורמים ועושים כל שביכולתנו פה בעורף. אבל לא נשכח לדאוג גם לגוף שלנו ולנשמה שלנו. איך עושים את זה? ראשית, אנחנו לא בשגרה, אך מקפידים לשמור על שגרה של עשייה ואכילה יחד כמשפחה. שגרת ארוחות עקבית עוזרת לנרמול המצב בזמנים מאתגרים. נקבע לוח זמנים קבוע של ארוחות, ונקפיד לשבת יחד, הורים וילדים, עד כמה שאפשר. אכילה משותפת מחזקת את התא המשפחתי. זה הזמן לשבת יחד סביב השולחן, וכך גם להמשיך לחשוף את ילדינו לגיוון תזונתי. בנוסף, לא נשכח להיות יצירתיים עם הארוחות שלנו. נשתמש במוצרי מזון שיש לנו כרגע בבית, גם אם זה מאתגר, מה שיהפוך את כל אירוע האכילה למהנה יותר עבור המשפחה שלנו. נשתף את כל בני המשפחה ככל הניתן בתהליך הכנת הארוחה. ניתן משימות לכל אחד מהילדים, לפי מיטב יכולתו והבנתו. נעודד אותו לעזור. אם זה בעריכת השולחן, אם זה בשטיפת הירקות או חיתוכם, כמו גם פינוי השולחן. למרות שקל להתפתות לאכילה של חטיפים ומיני נשנושים, אם תהיה דרישה לכך, נחליט על שעה משפחתית ביום, שבה יושבים כולם יחד לארוחת פינוק קטנה, שכוללת זמן משחק ושיח. זה עוזר בעיקר לילדים צעירים, שכל הזמן מחפשים מה לחטוף. נוכל לומר להם, אבל בקרוב שעת הכיף שלנו. בואו בינתיים לעזור לי לאסוף את הפאזל. זכרו, גם בזמנים שמחוץ לשגרה, ההמלצה היא לשתות מים, ובכל מקרה, לא שתייה מומתקת, כי אנחנו רוצים להמשיך לשמור על הגוף שלנו בריא. אם אתם מרגישים שאתם זקוקים להדרכה נוספת, אישית יותר, פנו אלינו, לדיאטניות ודיאטנים של כללית. נעזור לכם באהבה, בהתאמה של תזונה פרטנית, או אפילו רק בשיחה טובה. אנחנו פה בשבילכם.